זה בעיקר בחירה של הקדוש ברוך הוא, ככה זה נראה, ואני חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה את הבחירה של הדרך. אני חושב שזה עניין של חיבור בין ההתיישבות לגליל ולנגב. אני גדלתי במושב אלמה, למדתי תורה בחברון ונלחמתי בקבר יוסף. ממש מרגיש שזה חלק מהסיפור. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל מתפקדי הציונות הדתית, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה לצוות הנפלא שלי שנתן עבודה מטורפת, תודה רבה לכל הפעילים, לשטח, השטח פה היה חזק, השטח פה היה אש. אני רוצה להגיד תודה רבה למשפחה שלי, לאשתי היקרה, שהשתדלתי עד עכשיו ממש להוציא אותה מהפוליטיקה, ואיכשהו זה התערבב לי קצת. תודה.